צהריים טובים לכולם. אני שמח מאוד להציג את דוקטור אורי שרון, שהצטרף אלינו היום לשיחה בנושא שינוי אקלים. דוקטור אורי שרון הוא מומחה לדיני חוץ סביבה וכותב גם בתחום המשפט הבינלאומי, מומחה לדיני קניין. יש לו דוקטורט מאוניברסיטת דיוק, וכעת הוא פוסט-דוקטורנט באוניברסיטת בר אילן. אני אגיד גם לפני שאני אמסור לך את רשות הדיבור, אורי, ש... דוקטור אורי שרון פרסם לפני מספר שנים, או למעשה לפני שנה, התפרסם, אבל נכתב לפני שנתיים, או קצת יותר אפילו, מאמר בין המבריקים שאני קראתי במשפט בינלאומי שעוסק באיים נעלמים ובזכויות הקניין של המדינות שנעלמות כאשר פני הים עולים עם שינוי האקלים. ואורי, שדיברתי איתו לקראת השיחה הזו, אמר לי שהשיחה שלו היום תהיה במידה מסוימת המשך לאותו הפרויקט, ולכן אני מאוד מאוד ככה שמח וסקרן לשמוע מה יש לך להגיד היום. תודה שאתה איתנו. תודה רבה, איתמר, גם על הפתיחה וגם יצרת, הרמת כזה סטנדרט, אני מאוד מסמיע, אבל אני מקווה שלא אחזר אף אחד. אז נכון, שנייה, אני רק אשתף מסך למצגת בעצם של ה... המצגת שלי, ובעצם זה נכון, אני פרסמתי שנה שעברה מאמר על, בעצם שעסק בשאלה, שהגדרת אותו נכון, שאלת האיים הנעלמים, שנדבר עליה גם היום, אני אתן קצת רקע, ובעצם המאמר ההוא עסק באמת בזכויות, במשאבי טבע, באותם איים נעלמים, שתכף נסביר למי שלא יודע מהם האיים האלה, והמאמר של היום עוסק בשאלה שצמחה מתוך המאמר ההוא, ושלא ניתנה לענות עליה במסגרת של המאמר ההוא, וזאת שאלת הסטייטהוד, או שאלת הריבונות, המדינה. אז בעצם, אם אנחנו מדברים על איים נעלמים, יש לנו בעיה, שאני מיד אסביר אותה, אבל אני רק אגיד בגדול, שאם מדברים על איים נעלמים, אז מאמר שכתבתי, אותו מחקר שאני עובד עליו כרגע, הוא ongoing research, מנסה לענות על השאלה בעצם איך אנחנו מייצרים מסגרת הגירה מאותם איים נעלמים שמאפשרת ביטחון לתושבים של האיים האלה. אז מה הם בעצם איים נעלמים? כשאנחנו מדברים על איים נעלמים, על מה אנחנו מדברים? אז אני מניח ש... כל מי שנמצא כאן שמע או יודע על כך שפני הים עולים, העלייה של פני הים מיוחסת לשינוי האקלים, להתחממות כדור הארץ, ומדידות מראות שבמאה השנה האחרונות בערך, פני הים עלו כ-20 סנטימטר. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים פה על הגרף שמראה את עליית פני הים, אז אפשר לראות שאכן משנת 2000 בערך יש לנו העלייה מתחזקת, היא הולכת יותר לכיוון, אני אגיד אקספוננציאלי, כי זו מילה שהשתמשנו בה הרבה חודשים האחרונים, אבל בעצם פני הים, העלייה בפני הים הולכת ונהיית יותר ויותר מועצת, עם הערכות המומחים אומרות שיש הערכות שמדברות על כך שעד סוף המאה הנוכחית, עד סוף המאה ה-21, פני הים ישלימו עלייה של כ-2 מטרים. עכשיו, אולי יש מי ששני מטרים לא נשמע לו הרבה, אני אגיד שזה המון, זה המון במיוחד כי אנחנו מדברים על ממוצע, ויש מי שיופתע מכך שפני הים, בניגוד לאינטואיציה שלנו, לא עולים באותו אופן בכל מקום. זאת אומרת, יש מקומות שבהם הים יעלה יותר, ומקומות שבהם הים יעלה פחות, חוק הכלים השלובים לא עובד באוקיינוס. עכשיו, המדינות שהכי פגיעות לעליית פני הים, זו מדינות איים נמוכות, מה שנקרא בעגה המקצועית, low-lying island states. עכשיו, עבור אותן מדינות, low-lying island states, יש לנו כ-60 מדינות כאלה בעולם, ועבורן הסיפור של עליית פני הים הוא בעצם סכנה קיומית. למה סכנה קיומית? כי הגובה הממוצע של המדינות האלה הוא מעל פני הים הוא כ-3 מטרים. אז אם אנחנו מדברים על עלייה של כ-2 מטרים עד סוף המאה הנוכחית, אנחנו בעצם מדברים על אובדן של חלקים מאוד מאוד משמעותיים מהטריטוריה של המדינות האלה, ויכול להיות אף היעלמות לגמרי של המרחב היבשתי שבעצם מקיים חיים במדינה.
עכשיו, בעיניי הסיפור הזה של, של מדינות איים נמוכות, הוא ממש הכנרית במכרה הפחם של שינוי אקלים. כי כמו הכנרית, המדינות האיים הן פגיעות במיוחד לתופעות שנגרמות עקב משבר האקלים, התופעות האקולוגיות שנגרמות עקב משבר האקלים, והן בעצם סוג של מסמלות לנו מה צפון לנו עתיד אם אנחנו לא נתעורר ונפעל. עכשיו, מעבר לתדמית הזאת, אני חושב שגם תסכימו איתי שמדובר בטרגדיה אנושית מזעזעת, אנחנו מדברים על מיליוני אנשים, שכל המוכר להם פשוט ימחם על פני האדמה, הבית שלהם, הזהות שלהם, המדינה שלהם, ההיסטוריה שלהם, המורשת שלהם. והטרגדיה הזאת, או איך שהיא, אפשר לומר, מתקשרת למיתוסים, אני חושב שצרובים בתרבות שלנו, כמו הסיפור של אטלנטיס וכאלה, הם מביאים לכך שהטרגדיה הזאת, לפחות בעיתונות ובתקשורת הבינלאומית, זוכה להרבה מאוד כיסוי תקשורתי. אז אני אתן כמה דוגמאות, אז הנה פה זה מ-Foreign Affairs, ופה זה מ-New York Times, וכאן מ-Newsweek, ועוד פעם New York Times, אפשר להמשיך, Washington Post, Washington Post, וזה. אבל, ככה קצת היה להראות שזה, כן, שזה מקבל הרבה מאוד כיסוי, אבל לצערי, הכיסוי הזה לא מתרגם, זאת אומרת, זה שיש עניין ציבורי גדול, גם ברמה התקשורתית, לא מתרגם לעשייה ממשית. זאת אומרת, אין כרגע, נכון להיום, אין פתרונות משפטיים או אחרים ברמה הבינלאומית להתמודד עם הבעיה הזאת, שמציעים פתרונות ראויים לבעיה הזאת, זה לא אומר שאין עשייה. אז הראיתי כאן, אני שמתי פה שקופית עם כל מיני דוחות של האום, סוכנויות של האום, הבנק העולמי, וגם כינוסים בינלאומיים שמנסים להתמודד עם הבעיה ולהציע פתרונות, אבל שוב, נכון להיום, אין באמת איזושהי מסגרת משפטית בינלאומית או אחרת, שמציעה פתרונות אמיתיים למצב של הסיכונים שמשבר האקלים מציג למדינות האלה, ולכן יש גם הרבה מאוד מאמצים, זה לא שיש הרבה מאוד מאמצים מצד המדינות האלה, להעלות את הנושא לסדר היום, להעלות את המצב שלהם לסדר היום הגיאופוליטי, ולשים אותו בין את הסדר היום הגיאופוליטי, אז כאן אפשר תמונה של ישיבת ממשלה, שערכה המלדיבים מתחת למים, בניסיון כזה באמת לעלות לתודעה העולמית את הסיכון, ולבקש שבאמת יסייעו להם. עכשיו, איך אפשר לסייע להם? אז מחשבה הראשונה שאנחנו יכולים, הדבר הראשון שאנחנו יכולים לדבר עליו, זה כמובן הפחתת פליטות גזי חממה, נכון? מניעה. הבעיה היא שהסיכוי שגם אם היום אנחנו נפסיק לחלוטין, נעבור ל-100% אנרגיות מתחדשות, ונגיע לתסריט האולטימטיבי שאפשר לחשוב עליו, הסיכוי שהתסריט הזה יציל את המדינות האלה, הוא נמוך מאוד. הסיבה לכך היא שגזי חממה, במיוחד פחמן דו-חמצני, נוטים להישאר באטמוספירה מאות שנים. ולכן גם אם היום אנחנו נפסיק את פליטת הפחמן שלנו לאטמוספירה, המחקרים מראים שפני הים המשיכו לעלות עוד מאות שנים. זאת אומרת, הסיכוי לבנת מהלך שיביא לפנייה אחורה של התהליך הגיאולוגי הזה, הוא מאוד מאוד נמוך. אז בהינתן שפני הים ממשיכים לעלות, וימשיכו לעלות, וכנראה בקצב הולך וגובר, אז עולה שאלה איזה אמצעים משפטיים קיימים לנו שיכולים בעצם להגן על הזכויות של מדינות איים והזכויות של האזרחים שלהם. ובהקשר הזה, אחת השאלות המשפטיות המאתגרות ביותר שגם חוקרים וגם ברמה הגיאופוליטית דנים בהן, זו השאלה מה, וזו שאלה שאין לה עדיין תשובה חותכת ונדבר על זה, אבל זו השאלה, מה קורה לישות המשפטית של המדינה כאשר אין טריטוריה? זאת אומרת, האם בכלל יכולה להיות לנו מדינה, ישות משפטית ושמה מדינה, כאשר יש לנו מצב שבו הקרקע או הטריטוריה שאליה המדינה הזאת השתייכה כבר לא קיימת או נמצאת מתחת למים? עכשיו, השאלה הזאת, ויש עליה לא מעט דיונים בספרות, היא כמובן שאלה קרדינלית עבור התושבים ושל מדינתיים והמדינות האלה, אבל בספרות המשפטית, כל הכותבים שמדברים על זה מסבירים שהשאלה הזאת היא משמעותית ביותר, ולמה היא משמעותית ביותר מבחינה משפטית, כי מדינות הן אבני הבניין של המשפט הבינלאומי. אז נכון שיש לנו גופים במשפט הבינלאומי, כמו האום ואחרים שיש להם זכויות וחובות, אבל
כשאנחנו מדברים על full legal persons in international law, אותם ישויות משפטיות שהן באמת מלאות ויש להן זכויות וחובות מלאות במשפט הבינלאומי, אז אומרים רק מדינות הן ישויות כאלה במשפט הבינלאומי, ולכן אם אנחנו בעצם אומרים שבהיעדר טריטוריה, ותכף נדבר על למה אומרים את זה ומה הסיבה לכך, אבל אם אנחנו אומרים שבהיעדר טריטוריה אין מדינה, אז אנחנו בעצם מביאים למספר תוצאות. ראשונית, אנחנו מביאים לפגיעה משמעותית ביכולת של העמים של מדינותיים לבטא את הזכות שלהם להגדרה עצמית. כי בעצם המדינה היא הביטוי המשפטי, אוקיי, של הזכות של הזכות הקולקטיבית להגדרה עצמית. אנחנו כמובן מאבדים אמצעים מרכזי להגנה על זכויות וביטחון במשפט הבינלאומי, כי מדינות פועלות להגנה על אזרחים שלהם, ויש להם זכויות וחובות שמאפשרים להם להתנהל במשפט הבינלאומי כדי להגן על העמים ועל האזרחים שלהם. בין היתר, אנחנו מביאים לאובדן של גישה לטריבונלים משפטיים, כי יש טריבונלים משפטיים שרק מדינות יכולות לייצג בהן, אבל יש גם שאלות מורכבות יותר. אז למשל, אם אנחנו רוצים לדבר על שאלה מורכבת יותר, אז אני אתן פה איזושהי תמונה שלקחתי מהטלגרף. יש מדינת איים בשם קיריבס, כותבים קיריבטי אבל קוראים קיריבס, וגם קיריבס וגם הרבה מאוד מדינות אחרות, כבר למעלה מ-40 שנה, מדינות איים אחרות, כבר למעלה מ-40 שנה, מחפשות פתרונות שיאפשרו לאזרחים שלהם להגר למדינה אחרת, אם וכאשר, קלו כל הקיצים ובאמת הם צריכים לעזוב את האי, כאשר המטרה היא, כמו שאומרים פה בכתבה מהטלגרף, שיש מסע ומתן בין קיריבס לפיג'י, שהמטרה שלו הוא שקיריבס תוכל לרכוש קרקע שאליה האוכלוסייה של קיריבס תוכל לעבור ביום פקודה, אבל עולה השאלה המשפטית, גם אם המצע ומתן הזה יבשיל לכדי הסכם, וגם אם קיריבס תלך ותרכוש את הקרקע, אם הישות המשפטית של קיריבס נעלמת, אז עולה השאלה בכלל מי יכול לאכוף את ההסכם הזה, אם וכאשר בעוד 200 שנה התושבים של קיריבס ידרשו לו. עכשיו, יש מי שיאמר שאפשר לדבר על הסכם לטובת צד שלישי, אבל שאלה מורכבת יותר במשפט הבינלאומי, האם יש ישות משפטית בשם עם בהיעדר מדינה. אני לא אכנס לשאלות האלה, זה שאלות שעולות ודנים בהן, אבל זה אחד מהדברים שרציתי להציג כשאלות קצת יותר מורכבות, יש גם שאלות על פליטות ושאלות אחרות. אבל לפני ואנחנו ניכנס לאחת השאלות האלה, השאלות המורכבות יותר שנובעות מהסיפור הזה, בואו נדבר רגע על המסגרת הנורמטיבית במשפט הבינלאומי, למה בכלל אומרים שבהיעדר טריטוריה אין מדינה. זה יכול להישמע אינטואיטיבי, אבל שנייה נסתכל על המסגרת הנורמטיבית. אז בגדול, כאשר אנחנו מדברים על קיום של מדינות במשפט הבינלאומי, אז נקודת המוצא היא אמנת מונטווידאו על הזכויות והחובות של מדינות משנת 1933, ונהוג לקרוא את האמנה כמבססת ארבעה תנאים להכרה במדינה במשפט הבינלאומי. והתנאים האלה הם אוכלוסייה הקבועה, טריטוריה מוגדרת, ממשלה אפקטיבית ויכולת לנהל יחסי חוץ עם מדינות אחרות. אז הגישה, נקרא לה הגישה הקלאסית או השמרנית במשפט הבינלאומי, אומרת, אם יש לנו ארבעה תנאים, אחד מהם זה שנדרשת טריטוריה מוגדרת, אז בהיעדר טריטוריה מוגדרת, מדינה לא יכולה להתקיים. אז בהקשר הזה יש את המשפט המפורסם של ג'סאפ שאמר, one cannot contemplate a state as kind of a disembodied spirit, אז רוח כזאת שמרחפת מעל ללא גוף, ואם אנחנו מדברים על מדינה, there must be a portion of earth's surface which its people inhabit and over which its government exercises authority. דרך אגב, המשפט הזה נאמר במהלך הדיון באומות המאוחדות באשר לשאלה אם להכיר בישראל ב-1948, והפך להיות משפט איקוני שמוצאים אותו בהרבה מאוד מאמרים וספרים שמדברים על הסוגיה. עכשיו,
אם כבר אנחנו מדברים בקשר קצת יותר רלוונטי, אז כבר ב-1968 יש לנו את קריסטינה מארק, שבחיבור שלה, בספר שלה, על זהות והמשכיות במשפט הבינלאומי, בעצם זהות של מדינות והאפשרות של מדינות להמשיך להתקיים בתנאים כאלה ואחרים, אז היא אומרת, מדינה תפסיק להתקיים, אם הטריטוריה שלה תיעלם, ובסוג של אמירה נבואית, כי בזמנו אף אחד אפילו לא דמיין כזה דבר, היא אומרת, למשל, an island which would become submerged. וזו עמדה שמחזיקים בה לא מעט אנשים. מצד שני, אוקיי, זאת העמדה הקלאסית. מצד שני, יש את אותה הקבוצה של חוקרים וכותבים שמציגים עמדה אחרת. והעמדה הזאת מציעה אלטרנטיבה. הבסיס לאלטרנטיבה נעוץ בעקרון ההמשכיות, או the principle of state continuity, כאשר העיקרון הזה במשפט הבינלאומי מדבר על כך שמרגע שהכרנו במדינה, מדינה ממשיכה להתקיים לנצח. אוקיי, ממשיכה להתקיים לנצח, מרגע שהכרנו בה, ממשיכה להתקיים לנצח, סליחה. והעיקרון הזה, העיקרון הזה בעצם אפשר לאורך השנים להרבה מאוד מדינות להמשיך להתקיים גם במצבי קיצון, אפילו שהם לא ענו על אחד מהקריטריונים של אמנת מונטווידאו. אז אם אנחנו רוצים לקחת שנייה איזושהי דוגמה שאולי קל להפנות אליה, אז היא הדוגמה של failed states, נכון? יש לנו הרבה מאוד מדינות שהן failed states, יש פה מפה של מה שקורה כרגע, וזו מפה לא נעימה בכלל לצערנו, ומה שאתם רואים בחום או אדום כהה מאוד, אלה מדינות לא מתפקדות כלל. עכשיו, המדינות האלה לא מתפקדות כלל, הן בטוח לא עומדות בתנאי של ממשלה אפקטיבית, בטוח לא על כל הטריטוריה, ואז עולה השאלה, מישהו בעצם טוען ש... אני לא יודע, לוב היא לא מדינה, או תימן היא לא מדינה, לא, למה? כי יש לנו איזושהי תפיסה שמדינה ממשיכה להתקיים. זה דבר אחד, והאמירה היא בעצם שהעיקרון הזה, עקרון ההמשכיות, הוא בעצם מה המטרה שלו, הוא משקף את ההגנה במשפט הבינלאומי על זכויות מהותיות. זכויות מהותיות זה, למשל, הזכות להגדרה עצמית. הזכות להגדרה עצמית במשפט הבינלאומי היא זכות שאינה ניתנת לביטול. אנחנו מסכימים, זו זכות קוגנטית, inalienable, אי אפשר לבטל אותה, ולכן בא העיקרון הזה, נובע מתוך התפיסה הזאת, ואומר, זהו, מדינה, הכרנו בה זכות להגדרה עצמית, יצרנו את המסגרת הזאת, המסגרת הריבונית, עבורם, אי אפשר לבטל אותה. ולכן, גם כאשר מדינות עומדות בפני אתגרים כאלה ואחרים, או מצבים קיצוניים שמאיימים על השלמות שלהם, אנחנו כמובן לא נבטל את ההכרה של המשפט הבינלאומי בישות הזאת, בישות המשפטית של המדינה, מאחר וכל הרעיון שהוא, אם הכרנו בה במצב רגיל, מתוך התפיסה הזאת, שהזכות להגדרה עצמית היא זכות שהיא inalienable ובלתי ניתן לביטול וזכות קוגנטית, אז מקל וחומר שאנחנו נגן על הזכות הזאת במצבי קיצון. ובאמת, אם אנחנו מסתכלים על המשפט הבינלאומי ועל ההיסטוריה, אז אנחנו רואים שאין באמת במשפט הבינלאומי המודרני, אין תקדים למצב כזה של מדינה שפשוט יום אחד נעלמת. באים ואומרים מי שתומך בתפיסה שאובדן הטריטוריה לא צריך להביא לאובדן הישות המשפטית של המדינה, שבעצם גם ההסתמכות מעבר ל-principle of state continuity, גם ההסתמכות הזאת על אמנת מונטווידאו היא מוטעת. למה? כי אמנת מונטווידאו נועדה להכרה במדינות. זה מכשיר משפטי, אוקיי? שנועד להכרה במדינות. אלה, הוא מציב ארבעה תנאים, שהמטרה שלהם היא לקבוע האם מדינה שעומד במאפיינים האלה, אנחנו נכיר בה כמדינה, אבל הוא מעולם לא נועד לבצע תהליך שאנחנו לא מכירים בכלל במשפט הבינלאומי, והוא תהליך של אי-הכרה במדינה אחרי שהכרנו בה. זאת אומרת, גם ברמה הקונספטואלית, תנאים להכרה הם לא בהכרח, ויכול להיות שכלל וכלל לא, ככל הנראה, תנאים לאי-הכרה. שני תהליכים שונים לחלוטין.
שאולי יכולים להשפיע אחד על השני, אבל לא בהכרח נגזרים זה מזה. אבל גם לזה יש תשובה מהצד השמרני, והצד השמרני, או הקלאסי, איך שקראתי לו בהתחלה, אומר, תראו, עקרון ההמשכיות בעצם, זה נכון שהוא משקף הגנה על זכויות מהותיות, ונכון שהוא קובע שמרגע שהכרנו במדינה, מדינה תמשיך להתקיים, בגלל שהוא נועד לאפשר יציבות במציאות דינמית. אוקיי? יש לנו מציאות דינמית, אורך החיים של מדינות הוא מאות שנים, במהלך מאות השנים האלה הם יעברו תהפוכות, השלטון שלהם ישתנה, יכול שהטריטוריה שלהם תקטן, תגדל, הרבה דברים יכולים לקרות. ומתוך ההכרה בחשיבות הזאת של הזכות להגדרה עצמית, והחשיבות של הישות המשפטית של המדינה, אז אנחנו מעניקים הגנה, אוקיי, במצבי קיצון כאלה ואחרים. אבל, אוקיי, בעצם, אוקיי, בעצם ההגנה הזאת היא לא מוחלטת, אוקיי? היא הגנה שבה, ההגנה הזאת היא לא מוחלטת, היא משקפת משהו. מה היא משקפת? היא משקפת איזושהי הבנה שארבעת הקריטריונים של אמנת מונטווידאו משקפים את מאפייני הבסיס, נקרא להם, של מדינה. אוקיי, ארבעה קריטריונים של מאפייני הבסיס שאנחנו חייבים שיהיה לנו במדינה. ויכול להיות שמדינה תמשיך להתקיים במצבי קיצון כאלו אחרים, אבל לא יכול להיות שמדינה תמשיך להתקיים בכל מצבי הקיצון. למשל, כולם מסכימים, אוקיי, כולם מסכימים שבהיעדר עם, אין מדינה. זאת אומרת, עקרון ההמשכיות לא יתקיים אם אין עם. ואומרים, וזה לא רק לגבי עם. זאת אומרת, עקרון ההמשכיות בעצם, הדרך הנכונה לקרוא אותו, אומרת, כל עוד יש טריטוריה ועם, יש לנו מדינה. אבל בהיעדר טריטוריה ועם, שהם שני הבסיסים המרכזיים שבלעדיהם אין בעצם יכולת לקיים מדינה, אין לנו יכולת. זאת אומרת, הדרך הנכונה לקרוא את עקרון ההמשכיות זה, קוד יש טריטוריה ועם, יש מדינה, ואנחנו נייצר את הדינמיות, אנחנו לא נחבב ונדליק את ההכרה במדינה כמו איזה מתג שאנחנו מעלים ומורידים, כי זה תוצאה לא רצויה ולא הגיונית, אבל בהיעדר שני תנאי הבסיס, אחד משני תנאי הבסיס, לא יכולה להיות מדינה. אז זה בעצם התשובה, וכמובן שגם לזה יש, לתשובה גם יש תשובה, כמו שאוהבים להגיד תשובה, שהייתי לטיגטור, זה התשובה לתשובה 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 שאנו מגישים לבתי משפט, והתשובה לזה היא שאולי זה נכון שמדינה לא יכולה להתקיים בלי עם, אבל מדינה יכולה להתקיים משפטית ללא טריטוריה. יש לא מעט תקדימים במשפט הבינלאומי, שמדינות המשיכו להתקיים די יורה ברמה המשפטית ללא טריטוריה. דוגמה מפורסמת מאוד, פולין במלחמת העולם השנייה, נכבשה על ידי שתי מדינות, לא הייתה ממשלה אפקטיבית, לא הייתה טריטוריה, היו שתי מדינות, אחת רוסיה, השנייה גרמניה, הממשלה של פולין התבססה בגולה והמשיכה ליהנות, המדינה המשיכה ליהנות מהכרה בינלאומית. עד אשר היא שווה על הטריטוריה שנלקחה ממנה, אבל המדינה המשיכה להתקיים גם ללא טריטוריה. ואומרים, זו רק דוגמה אחת, אוקיי, במהלך המאה ה-20, היו לנו למעלה מ-40 דוגמאות של מדינות שהמשיכו להתקיים ללא טריטוריה. וחלקן למשך תקופת זמן לא מבוטלת. אז למשל, המדינות הבלטיות נהנו מהכרה משפטית די יורה של 50 שנה, שנמשכה 50 שנה. ובעצם אנחנו רואים מהדוגמאות האלה שהמשפט הבינלאומי מראה את המחויבות שלו לעקרון ההמשכיות, וגם הקהילה הבינלאומית הייתה מוכנה להמשיך את ההכרה המשפטית במדינות, גם כשהמדינות האלה היו נעדרות טריטוריה או ממשלה אפקטיבית למשך תקופות מאוד מאוד ארוכות. אז אנחנו בעצם לומדים שההכרה המשפטית הזאת יכולה להימשך גם במצבי קיצון חמורים, שבהם אין טריטוריה לזמן מאוד מאוד ארוך, ואם כך, אז אין סיבה לא להכיר גם במדינותיים, לאחר שהן מאבדות את הטריטוריה שלהם, כיצור משפטי חדש, שמציעים, אחד השמות שמציעים לו זה The Non-Territorial State.
יש גם מי שקורא את זה, The Nation Ex Situ, זאת אומרת, המדינה שמתקיימת מחוץ לטריטוריה שלה. וזו הטענה, היא עולה שוב ושוב על ידי כותבים בעשור האחרון, אני חושב שהפעם הראשונה שנתקלתי בזה הייתה ב-2012, ובעצם הרעיון של הישות המשפטית הזאת, אוקיי, אז אתם אומרים שמדינה יכולה להמשיך להתקיים. בסדר, מה זה אומר הדבר הזה? אז הטענה, כשמסתכלים על אותם כותבים שתומכים בעמדה הזאת ומנסים לפתח את הרעיון הזה, אז הם אומרים, תראו, בעצם מדינה לא טריטוריאלית, זה קטגוריה חדשה במשפט הבינלאומי, ובעצם אנחנו יוצרים אותה כי יש לנו במשפט הבינלאומי לקונה. המשפט הבינלאומי מעולם לא בעצם אפילו לא דמיין, כשביססנו את הכללים של המשפט הבינלאומי, לא דמיינו בכלל אפשרות שהטריטוריה של מדינה תיעלם, יש לנו לקונה. הכללים הקיימים לא מתאימים להתמודד עם מצב הקיצון שנוצר על ידי משבר האקלים, ואנחנו ממלאים את הלקונה הזאת בהתבסס על עקרון ההמשכיות במדינה שהיא תוכל להמשיך להתקיים ללא טריטוריה. זו בעצם תהיה ישות משפטית שהיא זהה למדינה בכל דבר, היא תעניק לאזרחים שלהם את כל ההגנות שאזרחים של מדינות מקבלות מהמדינות שלהם, היא תיסע ותיתן בשמם, היא תקיים יחסים בינלאומיים בשלם, כמו כל מדינה, רק בלי טריטוריה. ובעצם במצב של מציאות דינמית ומסוכנת שמשתנה ללא הרף בתוך כל העולם הזה שמשבר האקלים הולך להביא עלינו, יהיה לנו יציבות אחת, וזו הישות הזאת המוצקה של המדינה, שתהווה בעצם משענת משפטית לאזרחים של מדינותיים, שתגן עליהם איפה שהם לא יהיו. אז זו בעצם המסגרת שהועלתה על ידי לא מעט חוקרים, וזה רציתי להביא אותנו לכאן כדי שנוכל לדבר על, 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 על מה אני חושב שקורה כאן. אבל בגדול אנחנו מחלקים אז את הכתיבה היום לשני מחנות, הקלאסי נקרא לו, אמרנו אין טריטוריה, אין מדינה, והמחנה השני, שהכל הפוסט-מודרניסטי או אחר, שבעצם הוא יותר גמיש ומעין בפרשנות רחבה של עקרון ההמשכיות. אוקיי, אז אם אנחנו מדברים, אני רוצה לדבר על לב המאמר שלי, מה בעצם ההבחנה שלי ומה הטענה, אז בגדול הטענה שלי, שהפתיע גם את עצמי, אני חייב לומר, כי בדרך כלל אני משתייך למחנה אחר מהמחנה שאני הולך לבקר, אני משתייך בדרך כלל למחנה שאני הולך לבקר, אבל הטענה שלי היא שבעצם הניסיון הזה לפתח מדינה לא טריטוריאלית כדי לעזור לתושבים של מדינותיים, והניסיון הזה שמדינותיים ממנפות אותו, זאת אומרת, הן משתמשות בכתיבה הזאת כדי באמת לקדם את הרעיון הזה ברמה הבינלאומית, הרעיון הזה לא באמת מסייע לאינטרסים ארוכי הטווח של מדינותיים, והוא בעצם עושה להם שרודות. ולמה אני אומר את זה? כדי להבין למה, אז צריך בעצם להבין את התהליכים האקולוגיים או האקלימיים שמביאים לאובדן של טריטוריה עקב עליית פני הים. וכשאנחנו מדברים על עליית פני הים, אז כשעומדים לאנשים, תראו, מדינה טובה, sinking state, אז האסוציאציה שבדרך כלל עולה לאנשים בראש, וזה לא עשיתי מחקר אמפירי על זה, אבל זו הרגשה שלי משיחות עם אנשים, זה התמונה הזאת, אוקיי? סוג כזה של איזושהי אטלנטיס, שיום אחד פשוט נעלמת מעל פני הים. אבל בפועל, התהליך של שחיקה שלי כתוצאה מעליית פני הים הוא מאוד מאוד איטי. זה לא שהאדמה פשוט נעלמת יום אחד. זה לא יקרה. אוקיי, מה יקרה? אז קודם כל גאות תעשה יותר קשה, יהיה דבר שנקרא King Tides, משהו שלמשל אנחנו רואים פה, תמונה מקיריבס, הצפה של מחלקת הילדות של בית החולים שלה היא, באחת מגאויות העל שפוקדות את המדינה, אנחנו נחזה בעלייה הדרגתית בפני הים, תביא להמלכה של אקוויפרים, המלכה של אקוויפרים של מים מתוקים מביאים בעצם למוות של המערכת האקולוגית שמבוססת עליהם, כמו שרואים כאן, אנחנו נראה עלייה בעוצמה של הוריקנים וסופות אחרות, אוקיי, למשל,
כמו שרואים כאן. אז, אבל בשורה התחתונה אני צריך להבין זה שההליך הזה של, של שחיקת תאי כמערכת אקולוגית, שבעצם תומכת בקיום חיים, הוא הרבה הרבה יותר ארוך ממה שנוטים לחשוב, ובעצם הרבה מאוד זמן לפני שגרגר האדמה האחרון ישקע לאוקיינוס, הרוב המוחלט של אוכלוסיית האי כבר לא יהיה שם. היא לא תהיה שם כי לא ניתן יהיה לחיות במקום הזה, הרבה הרבה לפני שהשאלה המשפטית של האם המדינה נעלמת, תהפוך להיות אישו שיש על מה לדבר עליו. אז עולה שאלה, למה בכלל צריך את הדבר הזה? למה אנחנו, 200 שנה לפני שהדבר הזה יהפוך להיות, כבר אף אחד לא יהיה באי, אז למה אנחנו צריכים את הדבר הזה? אז אפשר לומר שזה אקט סימבולי, דקלרטיבי, אוקיי, איזשהו, מה שמראה את המחויבות שלנו כקהילה בינלאומית לדברים שהם חלק מהם אנחנו אשמים בהם, אם לא אשמים ברובה. אבל אני אומר שזה לא כך, כי ההתעקשות על הדבר הזה והניסיון לקיים אותו, היא בעצם מכשילה את המאמצים של מדינותיים לבצע הגירה קהילתית. מה זה הגירה קהילתית? אז דיברתי קודם על הדוגמה של קיריבאס, והנה גם פה יש לנו את המלדיבים, שמנסים למצוא מקום באוסטרליה, אדמה שהם יכולים לקנות באוסטרליה, כדי להעביר את התושבים אליהם לשטח הזה ביום פקודה. הם לא היחידים, הרבה מאוד מדינותיים, כבר למעלה מ-40 שנה, מנסות בעצם להתקשר בהסכמים או לרכוש שטחים שיאפשרו להם לבצע הגירה קולקטיבית, שכל המדינה תוכל לעבור למקום אחר אם וכאשר יהיה בכך צורך. וזה כמובן מאוד הגיוני, כי יש פה איזשהו ניסיון לשמר את הזהות הלאומית, את התרבות, את הקהילתיות, ההיסטוריה, השפה, אוקיי, לאפשר בעצם המשכיות לעם במקום אחר, כדי להימנע ממצב של פליטות. עכשיו, למרות, אני רק אגיד שלמרות שהרבה מאוד מדינותיים באמת רכשו שטח במדינות אחרות, אני לא מכיר שום הסכם עם מדינה אחרת שמאפשר הגירה. זאת אומרת, זה דבר אחד לבצע השקעות נדלן באוסטרליה, אוסטרליה תשמח, זה דבר אחד אחר אם השקעת הנדלן הזאת מביאה עם ה-350,000 מלדיבים. זאת אומרת, דבר אחד עובר בלי בעיה, עד היום אני לא מכיר שום הסכם שנחתם בין מדינתיים למדינה אחרת, אבל אני מוכן להניח, ואני חושב שזה גם נכון, שיש פוטנציאל עסקה שתאפשר הזאת, אבל לפני שאני אגיד למה, אז אני אגיד שהסיכויים להגירה קהילתית פוחתים משמעותית אם אנחנו נלחמים על הסיפור הזה של ישות, של מדינה לא טריטוריאלית. למה? כי זה יוצר איזשהו משהו שאני קורא לו מתח ריבוני. כי כשאנחנו מדברים על אותן ישויות משפטיות, על המדינה שהיא לא טריטוריאלית, אנחנו אומרים, אנחנו רוצים לייצר ישות משפטית שהיא זהה למדינה, היא נהנית מכל החובות והזכויות של מדינה, רק שאין לה טריטוריה. והם יגנו לאזרחים שלהם איפה שהאזרחים לא יהיו. וזה עובד מצוין, אבל זה יכול. אני אגיד, בתיאוריה זה יכול לעבוד מצוין, אבל רק במצב אחד, וזה שיש לנו פיזור מאוד משמעותי של האזרחים. כי בעולם שבו אנחנו חיים של ריבונות טריטוריאלית, אין לנו מתח ריבוני. מה זה מתח ריבוני? זה בעצם, כשאזרח של מדינה אחת נמצא במדינה אחרת, אין לו טענת ריבונות על הטריטוריה של המדינה שבה הוא נמצא, נכון? יש לו, הזכות ההגדרה העצמית קולקטיבית, אנחנו מאמינים שהיא מקושרת לטריטוריה. אז צרפתי יכול לשבת במרפסת בקווינס ולומר, זה שטח צרפתי סוברני, אבל כנראה שזה לא יקרה. כנראה שאין אין, אין באמת מהות לטענה הזאת. אבל זה לא המצב אם יש לנו מדינה שמנותקת מטריטוריה. זאת אומרת, אם אני אומר שהטריטוריה הולכת אחרי העם, אז, ויש לי 350,000 מלדיבים שמגיעים לאוסטרליה, ו-200 שנה אחר כך הגרגר החול האחרון של המלדיבים נעלם, אז הריבונות המלדיבית, לפי הטענה, עקבה אחרי העם. ויכול להיות לי קבוצה של אנשים, בעיקר אם זה רוב העם, שיושב במקום מסוים, שאומרת, תראו, אנחנו מדינה. אנחנו מדינה ריבונית, עם זכויות ריבוניות, אוקיי? אנחנו יושבים כאן, אנחנו נמצאים כאן הרבה מאוד זמן,
וזו טענה שיכולה להישמע. ובהינתן שזו טענה שזה יכולה להישמע, אני לא מכיר אף מדינה שמוכנה לקחת את הסיכון של אירוח או קבלה של קבוצה מאוד מאוד גדולה מעם אחר, בהינתן שיום אחד יכולים להגיד לה, תקשיב, הגענו עם המדינה שלנו. ויש לנו זכויות ריבוניות ש... ש... שבעצם מרחפות מעלינו לאן שאנחנו לא הולכים. ובהינתן שזו הבעיה, עולה השאלה, האם יש פתרונות אחרים שאפשר להציע, שלא מביאות את התוצאה הזאת של אנחנו פה ואנחנו מדינה. אז אני קצת אקפות, כי אני רוצה להגיע לפואנטה, אבל אני אגיד, בגדול, בעצם מה שאומר זה שהגירה הקולקטיבית היא אפשרית רק בעולם של ריבונות טריטוריאלית, כי בעצם לא ניתן לוותר על הזכות, ולא ניתן להתנות על הזכות להגדרה עצמית, אז אם יש לי קבוצת עם מסוימת שימצאת במקום, יש לה זכות להגדרה עצמית, והריבונות שלה עוברת ממקום למקום, אז בעצם השמירה או המאבק לשימור הישות המשפטית של המדינה, היא בעצם בגדול הייתי קורא לה התאבדות לאומית, כי היא תביא לכך ששום מדינה לא תהיה מוכנה לקבל הגירה קולקטיבית, ולכן בעצם התוצאה היא מחיקת הזהות הלאומית, שזה בדיוק הפוך למה שאנחנו מנסים לייצר. ולכן אני חושב, סליחה, שאותם מאמצים פוליטיים, ויש היום המון מאמצים, אני אגיד, ב-2014, ה-International Law Commission הקימה צוות שיחקור את הסיפור של עליית פני הים ויציע פתרונות משפטיים. הם הגישו המלצות שנה שעברה. ההמלצות שהוגשו דיברו בעיקר על קיבוע גבולות, הם לא דיברו על שאלת הריבונות והמדינה, אבל הם נתנו המלצה שצריך להקים צוות נוסף שיתעסק ספציפית בשאלת המדינה. בצוות חברים 5 אנשים, אחת החברות, הצוות הוקם, אחת החברות בצוות זו מקסין ברקט, פרופסור מקסין ברקט, שהיא אפשר אומר ההוגה, או בין הראשונים שכתבו על הרעיון של ה-non-territorial state. אז אומר, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו במצב שהדבר הזה קיים, non-territorial state. ולדעתי זה יותר בעיה, אוקיי? אבל אז מה אפשר לעשות? מה אני אומר, את הבעיה הסברתי, מה הצעות אחרות שקיימות? אז יש שתי הצעות. אחת כבר, זו הצעה שכבר עלתה, והשני זו הצעה שאני מעלה. אז ההצעה הראשונה היא קונפדרציה. הוצעה בספרות, שמדינות איים בעצם התאחדו עם מדינה אחרת, בהסכם קונפדרציה. למה הפתרון של קונפדרציה טוב יותר? הרי בעצם גם במסגרת של קונפדרציה, אנחנו נכנסים לאיזושהי סיטואציה שמדינה אחרת מוצאת אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה אצלה, וחוד שהם לא ירצו את זה, אבל יש לזה כמה יתרונות, והם לשני הצדדים. קודם כל, אנחנו מדברים על כך, קונפדרציה יוצרת שתי מדינות, שהן בעצם נמצאות תחת איחוד כמדינה אחת. אז אין לנו בעצם יריבות ריבונית. לטקסס אין יריבות ריבונית מול קליפורניה. אז הבעיה הזאת לא קיימת. בעיה שנייה, הטריטוריה לא נעלמת. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מייצרים מדינת איחוד אחת, הטריטוריה של שתי המדינות הופכת להיות טריטוריה של אותה מדינה. אז גם אם האי שוקע, המרחבים הימיים שלו, במיוחד בעולם של קיבוע גבולות ימיים, ממשיכים להשתייך לשתי המדינות, ובעצם שתי המדינות ממשיכות להתקיים כישות אחת לנצח. זאת אומרת, גם מדינת האי, אולי האי נעלם, אבל אם התושבים היגרו למדינה השנייה, הם ממשיכים להתקיים. אז אמרנו, אוקיי, אנחנו מבינים למה זה טוב לאי, ואנחנו מבינים שאין מתח ריבוני, אבל למה שמדינה תסכים, מדינה אחרת, אז תסכים להיכנס לקונפדרציה עם מדינתיים, מה היתרונות שיש למדינות אחרות בסיפור הזה? אז אמרתי שהמרחב הימי ישך לשתי המדינות, וימשיך להתקיים, ככל הנראה, וכדי להבין למה זה משמעותי, צריך לדבר רגע על מרחבים ימיים. אז אמנת הים, ה-United Nations Convention on the Law of the Sea, מקנה לכל מדינה מרחב ימי שנמתח 200 מייל ימי מקו החוף שלה, בערך כ-300 קילומטר. יש כל מיני, יש דרגות של מרחבים ימיים, לא ניכנס לזה, יש מספר דרגות של ריבונות בים, אבל נאמר שמה שגדול, מה שחשוב בגדול זה שהמרחב הימי שנמשך לאורך 200 מייל ימי
מאפשר למדינות לנצל כלכלית את המשאבים שנמצאים בשטח הזה באופן בלעדי, גם בים וגם במדף היבשתי. אז אם התמונה שיש פה זה התמונה של מדינות העולם, אם לוקחים בחשבון את המרחבים הימיים שלהם. למה זה מעניין? כי מדינות איים הן אולי מאוד מאוד קטנות מבחינת שטח יבשתי, אבל מבחינת מרחב ימי זה מדינות עצומות. אם ניקח את הדוגמה של קיריבאטי, קיריבאס, שדיברתי עליה כמה פעמים, אז כשמחשבים את אחת המדינות הכי קטנות בעולם, מחשבים את המרחב הימי שלה, היא הופכת להיות מעצמה, מקום 12 בעולם במרחב ימי, חצי מארצות הברית בשטח. למה זה חשוב? כי המרחבים הימיים מכילים 90% ממשאבי הטבע הימיים. וכבר היום, זאת אומרת, מחוץ למרחבים הימיים, אנחנו מדברים בגדול, הים ומדבר. כבר היום, הרבה מאוד מדינות עשירות, לא מדינות עשירות, משלמות למדינות חוף אחרות כדי לעשות, להשתמש במשאבים הימיים שלהם. אז למשל, האיחוד האירופי, כל שנה, 180 מיליון יורו למדינות אחרות, רק כדי לקבל את הזכות לעשות שימוש, גישה למשאבי דגה, דגה בלבד. אוקיי, רק האיחוד האירופי. עכשיו, במסגרת של קונפדרציה, כמובן, המרחב הימי של מדינת האיים הופך להיות המרחב הימי של, של המדינה השנייה, שבעצם יוצרת לנו מדינה אחת. וזה לא, זה לא, זה לא עניין של מה בכך. אוקיי, אני אגיד שוב, נגיד, יפן משקיעה מאות מיליונים משנות ה-80 כדי לשמר אי שמורכב משני סלעים שבולטים מעל פני הים. היא משקיעה, היא בנתה חומת ים תת-קרקעית, ביצרה אותו בבטון, עושה הכל כדי להחזיק, ככה זה נראה, יש פה איזה כמה פלטות בטון באמצע האוקיינוס. למה היא משקיעה מאות מיליונים של דולרים? כי תראו איפה זה נמצא. מי שרואה, נראה עם הזה, פה זה יפן, פה זה האי, אוקיי, והוא מייצר לה מרחב ימי ענק, בסדר? וכל עוד הסלעים האלה ימשיכו לבלוט מעל הים, היא תוכל להמשיך לטעון למרחב ימי כזה. מעבר לכך גם כמובן שיש סיפורים של ריבונות. סין משקיע הרבה מאוד כסף כדי להנשים מלאכותית איים או שוניות אלמוגים בים סין הדרומי, מכוח טענות לריבונות שהיא מעלה שם. אבל אז אני אומר, יש גם בקונפדרציה של המדינה השנייה יתרון. וזה באמת הצעה שהועלתה, לא על ידי, על ידי הרבה כותבים אחרים, אבל אני חושב שאפשר להסכים שהמהלך הזה של קונפדרציה הוא בעייתי. למה הוא בעייתי? כי יש פה הרבה יותר יתרון למדינות האיים מלמעצמה שאולי תרצה להיכנס. זה מערכת יחסים בין מעצמה, שזה בדרך כלל מדינה חזקה, למדינות איים, שזה מדינות בין החלשות ביותר בעולם, יש מערכת יחסים מאוד לא שוויונית. קשה לי לראות את עצמי, קשה לי לראות מעצמה נכנסת להסכם קונפדרציה עם מדינה מאוד מאוד חלשה. קונפדרציה אמיתית, איחוד אמיתי, מחייב שינוי חוקתי, מחייב מהלכים גם שדורשים הון פוליטי משמעותי, ואני חושב שההיתכנות של יצירה של דבר כזה, מחר אוסטרליה תקים את ה-Federated States of Australia, רק בשביל לקחת קצת מהמרחב הימי של נאורו, אני לא רואה איך זה קורה, בוא נגיד את זה ככה. זה, אני חושב שזה נשמע טוב בתיאוריה, אבל ההתחמות לזה מאוד מאוד נמוכה. ואז עולה השאלה, אוקיי, אז מה, אמרת שיש לך עוד פתרון. ובעצם הפתרון שאני מציע הוא מבוסס על בעצם שלושת הדרכים להגדרת הזכות, להגשמת הזכות להגדרה עצמית במשפט הבינלאומי. ומהן שלושת הדרכים האלו? אז החלטת האום מ-1960 בנוגע להענקת עצמאות למדינות שהיו תחת שלטון קולוניאלי, מייצרת שלושה מסלולים חלופים לריבונות. האופציה הראשונה היא עצמאות כמדינה ריבונית, האופציה הקלאסית, אנחנו מכירים את זה. האופציה השנייה, דיברנו עליה עכשיו, התאחדות לתוך מדינה, אם במסגרת של פדרציה ואם במסגרת של ממש להפוך להיות חלק מהמדינה, ובלבד שהזכויות הן שוויוניות של האזרחים שמצטרפים. והאופציה השלישית, שהיא קצת פחות נדונה, אבל קיימת, זו מדינת איחוד חופשית. תכף נדבר על זה, אבל לפני שנדבר על מה זה מדינת איחוד חופשית, נאמר שבעצם כל אחד מהמסלולים האלה נחשב כמיצוי מלא של הזכות להגדרת עצמית, אוקיי? וגם ההחלטה מדברת על זה. אז מה זו בעצם אותה מדינת איחוד חופשית, או Free Association State? אפשר לקרוא למדינת איחוד חופשית היא מדינה מינוס.
לא, מינוס, אז זו ישות ריבונית, אוקיי, שנחשבת מדינה ריבונית, אבל בעצם במסגרת של הסכם, שהיא קורטת עם מדינה אחרת, שהיא נכנסת לה במדינה אחרת, היא מעבירה בהסכם למדינה אחרת שהיא גדולה וחזקה יותר בדרך כלל, את סמכויות מסוימות, לרבות סמכויות בסוגיות של ביטחון וחוץ ואחרות. ההסכם של Free Association State בדרך כלל מקים מעמד ייחודי לאזרחים של מדינת החסות במעצמה, ולרוב יש הסדרים של הגירה והתיישבות במעצמה, אם הם רוצים, ומה שטוב במיוחד בסיפור הזה, זה שזה מאפשר הגירה קולקטיבית. מאחר ואפשר לעבור במסגרת הסכמים כאלה, אז יש מקום ללכת אליו. מעבר לזה שיש מקום ללכת אליו, הסכם כזה לא דורש שינוי תשתית חוקתית של המדינה. זה הסכם עם שתי מדינות. שתיהן ממשיכות להתקיים כישויות ריבוניות נפרדות. אז כמה דוגמאות למדינות כאלה, יש לנו את EA מרשל בארצות הברית, נמצאת ב-Free Association Compact עם ארצות הברית, גם קורנזיה, גם פלאו, ו-EA קוק שנמצאות, שנכנסו ל-Free Association Compact עם ניו זילנד, ויש יתרונות לזה בסיפור של להסדר הזה, למדינות האלה מבחינת שינוי אקלים. אז אם ניקח למשל את EA מרשל, אז EA מרשל היא מדינת איחוד חופשית עם ארצות הברית מאז 1986. לפני 1986, מסוף מלחמת העולם השנייה ועד 1986, EA מרשל הייתה תחת מנדט אמריקאי, המנדט הפסיפי. ב-1986 נחתם ההסכם הזה, הוא אושר בקונגרס האמריקאי, ולאחר האישור שלו בעצם הכריזה מועצת הביטחון של האום על סיום המנדט הפסיפי והכירה ב-EA מרשל כמדינה ריבונית ועצמאית. מה נעשה בהסכם הזה? אז במסגרת ההסכם ארצות הברית קיבלה שליטה ביטחונית על כל השטח ועל גישה למשאבים ב-EA מרשל, כמובן שהמשאבים שהכין EA מרשל, אבל יש לארצות הברית עדיפות מסוימת. השליטה הביטחונית ארצות הברית יש לה בסיסים צבאיים ב-EA מרשל, מה שנתן לה בעצם הרחיב מאוד את ה... את המטריה הצבאית של ארצות הברית לכיוון מערב. בתמורה, מה קיבלה EA מרשל? היא קיבלה הסדר הגירה לארצות הברית, זאת אומרת, התושבים, האזרחים של EA מרשל, פטורים מהוראות חוק ההגירה האמריקאי, הם יכולים להגר ולחיות ולעבוד בארצות הברית ללא הגבלה, לנצח, ללא צורך בוויזה, ובעצם התנאי הזה של הסדר ההגירה היה חלק מהותי מהנכונות שלהם להיכנס להסכם. ההסכם הם כולל הרבה מאוד כספים שמועברים מארצות הברית ל-EA מרשל, ובעצם מאפשרים חלק מתהליכי ההשקעה באדפטציה לשינוי אקלים. ומאז חתימת ההסכם ב-86, בערך 30% מהתושבים של EA מרשל הגיעו לארצות הברית. עכשיו, השיח על ההגירה הזאת תמיד היה מאוד מאוד שלילי, על כך שההסכם הזה בעצם גרם לכך שהמדינה מתרוקנת, אבל בשנים האחרונות, כשמדברים עם מאגרים, יהיה עם מרשל בארצות הברית, מאגרים חדשים, אז אחת הסיבות שהם מציינים כמה שגורם להם לעבור, זה בעצם שינוי אקלים. זאת אומרת, מדברים על האימפקט של שינוי אקלי על האי, על כך שהחיים שלהם באי הופכים להיות בלתי נסבלים, ולכן הם עוזבים לארצות הברית. מה שמעניין בהגירה מיהיה עם מרשל לארצות הברית, היא שהיא הגירה קהילתית, זאת אומרת, אמנם זה לא הגירה קולקטיבית של כל העם למקום אחר, אלא שהרוב המוחלט של המאגרים מ-EA מרשל לארצות הברית נמצאים בשני מקומות, הרוב בהוואי וחלק נוסף בגואם. יש עוד כמה קהילות קטנות בתשעה מדינות בארצות הברית, בערך שווה בשווה, אבל הם חיים בקהילה, הם ממשיכים לקיים חיים קהילתיים וחיים ביחד. אז אנחנו רואים שלהבדין הרבה מדינותיים אחרות, מרשל איילנדס, יש להם סוג של מפלט של מדינות איים אחרות אין. זאת אומרת, להבדיל מקיריבאס או מהמלדיבים, ל-EA מרשל יש לאן לברוח, ולאן לברוח בתנאים שהם יחסית טובים. עכשיו, אני לא אכחיש, בסדר? מדובר פה ב-lesser of two evils. זאת אומרת, זה לא שהכל ורוד בעולמות של Free Association States, יש לזה משמעויות בפגיעה בריבונות של המדינה, יש שיח ער על התופעות השדידיות שנגרמות
עקב הגירה מסיבית החוצה מהאי, אבל אני חושב שבהינתן שתי אלטרנטיבות, אחת היא באמת שקיעה של האי והעלמות שלו, והתפזרות של כל האוכלוסייה כפליטי אקלים בעצם, במדינות רבות בעולם, האופציה הזאת מייצרת למדינות איים אלטרנטיבה אמיתית, יש לה גם התכנות גבוהה, כי היא לא דורשת שינויים פוליטיים משמעותיים, והיא נותנת, נקרא לזה דיווידנד חזק לשתי המדינות, היא אכן דורשת הקרבה של סמכויות מסוימות בטווח עד אשר לא יהיה ברירה ויצטרכו לעבור, שאנחנו מדברים על טווח של בערך 100 שנה, לפעמים יותר, תלוי באי 200 שנה, אבל גם נותנת לה מעצמה יתרונות, ולכן אני חושב שזה יכולה להיות אופציה טובה. אני רק אגיד שהיום, לפי הכללים, לפני שאני אסיים, לפי הכללים הקיים היום על פליטות, אנשים שנפגעי אקלים לא מוגדרים כפליטים, ולכן אין להם את ההגנה שיש לפליטים בחוק הבינלאומי, אבל אני מקווה שאיתמר יוכל להגיב על זה ולתת בתגובות שלו לומר, אבל אני רק אגיד שהמצב של יהיה אימר של שהתושבים שלו משמעותית הרבה יותר טוב מהמצב של תושבים של מדינות איים אחרות, ולכן אני חושב שהאפשרות שלי להתקשר ב-Free Association Compact היא אפשרות טובה, ושצריך לשקול אותה, והיא משום מה לא נמצאת בכלל השולחן. זה עד פה. אחלה, מעולה, מאוד מאוד מעניין, באמת. התתברו כבר כמה אנשים שרוצים להעיר או לשאול, וגם לי יש המון מה לומר, האמת, אבל אני אתאפק על מנת לאפשר לכמה שיותר אנשים לדבר, ואני רק אפתח בשאלה מאוד כללית וככה, אני חושב, מקדמית במובן מסוים, והיא נוגעת לעצם הנחת המוצא של העבודה הזאת. זאת אומרת, אם המשפט הבינלאומי הוא לא מייצר כאן הרבה בעיות, שניתן היה להימנע מהן באופן כללי יותר, באמצעות פנייה למנגנונים שהם יותר נשענים על משפט פרטי, ויותר נשענים על רעיון של העברת זכויות לאינדיבידואלים, זאת אומרת על משפט פרטי ועל זכויות אדם. ועל מה אני מדבר? אני מדבר בעיקר על זה ש... העבודה כולה ככה יוצאת מתוך הנחה שאנחנו חייבים לשמר את המסגרת המדינתית הקיימת באיזושהי צורה כזו או אחרת, כאשר יכול להיות שקל יותר וגם טוב יותר בשביל האנשים שנוגעים בדבר, יהיה באמת לכרות הסכמים שהם מקנים לאינדיבידואלים זכויות ולאו דווקא למדינה שהולכת אולי להיעלם, והמדינה שהולכת אולי להיעלם שומרת על האזרחים שלה בהווה, בכך שהיא מעניקה להם זכויות שניתן יהיה לממש אותם אחרי שהיא לא תהיה קיימת ככזו. והדבר הזה יכול לבוא לידי ביטוי באופן שאני רואה אותו בשתי מסגרות עיקריות. אחת היא באמת רכישה של שטח, אני לא רואה שום בעיה להעביר קניין פרטי לבני אדם, והשנייה היא באמת בהסכמי הגירה, שאני לא מסכים איתך שאין דבר כזה, יש הרבה מאוד הגירה שמתבצעת בצורה כזו או אחרת דרך הסכמים בעולם, והם יכולים להבטיח מעמד לאזרחים במדינה אחרת. אז אתה אומר, הגדרה עצמית קולקטיבית, זאת התשובה הבסיסית. אני לא ראיתי שיש באמת הגנה מאוד משכנעת להגדרה עצמית קולקטיבית במסגרת שאתה מציע, לא השתכנעתי בזה לגמרי, ויתרה מזו, אני חושב שהגדרה עצמית קולקטיבית מעצם טבעה במשפט הבינלאומי יכולה לבוא לידי ביטוי בצורות שונות, ובכללן גם צורות במסגרת מדינה חדשה. זאת אומרת, לא חייבים לשמר את המדינה שנגוזה על מנת לשמר את ההגדרה העצמית הקולקטיבית, ויכול להיות שזה מייצר לך יותר מדי סיבוכים ויותר מדי בעיות לעשות את זה. תודה. אז... לגבי העמדה של המשפט הפרטי וזכויות אינדיבידואליות, אז אני חושב זאת אומרת, דיברת את זה במאמר הקודם, בצורה כזאת או אחרת. אני לא חושב שזה מסלול סותר, אני חושב שזה מסלול מקביל.
הפוקוס הספציפי של העבודה הזאת, הוא בא לומר, כי קורה משהו במשפט הבינלאומי, ויש התקדמות לעבר איזשהו תהליך של הכרה בישויות הטריטוריאליות. לפחות זה מה שאני מזהה. ואני בא לומר, לא. זאת אומרת, זה לא נכון לעשות את זה. עכשיו, זה נכון שיש הסכמי הגירה, וזה נכון שאפשר לעשות הגירה קולקטיבית בצורה כזאת או אחרת. אבל מה שאני אומר זה, תראה, המדינות האלה הולכות להתקיים, הן לא נעלמות מחר. אוקיי? המדינות האלה לא נעלמות מחר. זה תהליך מאוד מאוד ארוך, שבמסגרתו ניתן יהיה אפשר לשמור על הישות המדינתית לאורך זמן לא מבוטל. זאת אומרת, כל עוד אפשר להחזיק, נקרא לזה, קבוצה מדגמית של נציגים על האי בכל מיני אמצעים מלאכותיים, אפשר להמשיך להחזיק את הטייטל של המדינה, ויש לזה הרבה מאוד יתרונות. ואני חושב שזה משהו שאפשר לעשות בו שימוש, כי זה משהו שהוא, זה זכות, או זכות, או נקרא לזה זכויות שאפשר, נקרא לזה ככה, לסחור בהן. ושמדינות אחרות יהיו שמחות ליהנות מהגישה למשאבים ריבוניים שיש למדינותיים לפרק זמן מאוד מאוד ארוך שמגיע עם זה. ובהינתן שהסיפור הזה הוא אפשרי, שאתה יכול לבוא ולהגיד למדינה אחרת, הנה לכם גישה למשאבי טבע, והנה לכם יכולת להפגין ריבונות באזורים מאוד מאוד גדולים באוקיינוס למשך 300 שנה, אנחנו יכולים לשפר בצורה משמעותית את הפוזיציה של המדינות האלה במסע המתן הבינלאומי. עכשיו, בהכרח אנחנו נקבל free association state? לא. בהכרח אנחנו צריכים ללכת לשם? לא. אבל לבוא ולהגיד שזה המקום שאנחנו רוצים ללכת אליו, בבחירה בין המסלול כעת, שהמסלול אומר, אנחנו נלחם על הזכות שלנו להיות מדינה, אנחנו נלחם על הזכות שלנו להיות מדינה גם בהיעדר טריטוריה, שאני חושב שזה לא מביא לשום מקום. זאת אומרת, אין לזה שום יתרון, זה לא נותן שום דבר, זה דקלרטיבי לחלוטין וסימבולי, לעומת התנהלות שהיא פרקטית ומסייעת להשיג דברים, במיוחד הגירה קולקטיבית משמעותית, זה לא הסכם מהגירה, חלק הולכים לשם וחלק הולכים שם, זה הגירה קולקטיבית של אוכלוסייה שלמה. אני חושב שזה משנה לגמרי את מערך הכוחות, וזה מוזר בעיניי שלא מדברים על זה. זה הכל, מעולה, מעולה, נתת לי תשובה טובה, מצוין. אני רוצה לתת את רשות הדיבור לגדי, בבקשה. אז ראשית אורי, תודה רבה, אני למדתי המון, זה תחום שאני לא מכיר אותו, וההרצאה הייתה מרתקת ועשירה מאוד, אז מאוד נהניתי. רק אני אתחיל באיזושהי הערה מתודולוגית שאין לה שום נפקות למאמר שלך בעצם. הגרף שהראית הוא אפילו לא ליניארי, אבל עדיין זה לא משנה, כי עדיין פני הים עולים ושני מטר במאה שנים, יש לזה כמובן הרבה מאוד השלכות, אז לא באמת חשוב למאמר שלך. אבל כמה שאלות לגבי ההרצאה לגופה. אחת, נדמה לי שיש המון שאלות קנייניות בסיפור, אם היית קצת יכול להרחיב את הדיבור על זה, שטחים, אני מניח שטחי מרעה, אזורים תעשייתיים, אמנם חלק מהמדינות שציינת הן מאוד לא תעשייתיות, אבל עדיין מדובר כאן על אובדן אדיר של קניין, מה שמאוד יקשה לדעתי על גם על פתרון פוליטי קולקטיבי, שגם כאן יש לי איזושהי הערה, כי מישהו יצטרך לשאת על גבו גוף, תאגיד, מדינה, ארגון בינלאומי, אולי האום, לשאת את בעלויות הכספיות. אז זאת שאלה ראשונה, אם היית קצת יכול להרחיב את הדברים ביחס לזכויות קניין. הערה שנייה, השאלה זה הרי, וזה קצת המשך למה שאיתמר הציע, פתרונות אינדיבידואליים יותר, פחות איזשהו פתרון תמטי קולקטיבי, לתפיסתי, בעצם אנשים הופכים לפליטים, כלומר, אם הטריטוריה עובדת, אז למרבה הצער האנשים הם פליטים, ואז השאלה האם יש תחולה ומה הנפקמינה
של תחולת משפט בינלאומי החל על פליטים. אולי הקטגוריזציה לא נכונה או לא טובה, גם זו כמובן תשובה. שלישית, לגבי קונפדרציה, אז א', חשבתי שההצעה של קונפדרציה היא פחות מוצלחת, כי קונפדרציה בהגדרתה הבסיסית זה איחוד בין שתי יחידות ריבוניות. ואז אתה גולש טאוטולוגית לדילמה שבה התחלת את ההרצאה, ייתכן שאם אין, לא ייתכן, אלא בטוח שאם אין טריטוריה, אין ריבונות, אבל פתרון אחר יכול להיות קנטוניזציה, כלומר שהאזור העובד, התושבים הצטרפו כקנטון למדינה ריבונית קיימת. כמובן שבעולם של הריאל פוליטיק, השאלה היא תמיד מה יהיה האינטרס, ואז ציינת מרחב ימי, יהיה עם ארשה לדוגמה של כמובן שטח אימון צבאי, גם לניסויים גרעיניים, אבל הנושא של קנטוניזציה יכול להיות שזה גם סוג של פתרון שצריך להתייחס אליו. תודה רבה. תודה גד, גם על הערות המתודולוגיות וגם על השאלות. אז אני אגיד ככה, אני חושב שקנטוניזציה זה מה שצריך לבדוק, אני באמת אבדוק, ואם יש מקום להרחיב, אז אני אוסיף שלושה פתרונות אפשריים, אני אשמח, לא בדקתי, אני מודה, אז אני מודה לך גם על הסיפור הזה, אני אבחן את זה לעומק. לגבי פליטות, לפחות למיטב ידיעתי, ולפחות שיתאמר יתקן אותי אם אני טועה, לפחות לפי הכללים מחלים גם המשפט הבינלאומי על פליטות, פליטות סביבתית לא נכנסת בהגדרה. זאת אומרת, שינויים אקלימיים, טבעיים, אקולוגיים כאלה ואחרים, לא מוגדרים היום ולא עדיין, כמשהו שמביא להגדרה של פליט, כפי שהיא מופיעה במשפט הבינלאומי. אז, ולכן אני אומר, במיוחד מהסיבה הזאת. אפשר רק הערה קצרה בנושא הזה, לומר שלא רק שזה לא מביא להכרה בפליט, אלא משפטנים של פליטים לוחמים בצורה מאוד מאוד עיקשת נגד ההכרה הזו. עכשיו, לגבי פתרונות קיננים, אני אגיד ככה, תראו, במאמר, זה נכון שיש שאלות מהותיות, אני אגיד ככה, קודם כל, באופן מוחלט, כל מדינות האיים הן מדינות ימיות. עכשיו, שאומר ימיות זה לא כי יש להם צים ימיים, אלא כי הכלכלה שלהם היא כלכלה ימית, ומבוססת בעיקר או על תיירות או על דייק. בסדר? זה תעשייה אין שם. זה נקרא Small Island Developing States, הן מוגדרות מדינות מתפתחות, מאוד נחשבות באמת, יש להם הגנות מיוחדות במשפט הבינלאומי, בגלל הפוזיציה המאוד מאוד מאוד חלשה שלהם. באמת מדינות עם המון המון אתגרים, בלי קשר בכלל לסיפור של שינוי אקלים, כי יש מעט מאוד טריטוריה בשתית וקשה מאוד לקיים ככה, יש המון אתגרים כאלה ואחרים. עכשיו, בנוגע לשאלה הקניינית, אז אני אגיד, תראה, המאמר הקודם שלי, שתמר הזכיר, הוא ממש עשה ניתוח קנייני. זאת אומרת, ממש באתי ושאלתי, מי מחזיק בזכויות? התשובה שלי דרך אגב הייתה שהמדינה היא נאמן, היא לא הבעלים של הזכויות, הבעלים של הזכויות זה העם, ומכוח הטענה הזאת גם באתי והראיתי למה אפשר לעשות שימוש בזכויות הקנייניות לטווח הרבה יותר ארוך בלי קשר למדינה, לרבות באמצעים כמו של דוקטרינה של עשיית עושר ולא במשפט, שהיא מקובלת במשפט הבינלאומי ואחרות. עכשיו, בנוגע אני לא יודע מי יממן את העברה, ואני יכול להגיד שבמקרה של נגיד, אם לוקחים באמת את הדוגמה שהבאתי של יאי מרשל, אבל אפשר להסתכל גם על דוגמות אחרות, ארצות הברית משלמת לא מעט כסף, היא שולחת לא מעט כסף ליאי מרשל, גם למיקרונזיה, גם לפלאו, יכול להיות שליאי מרשל יותר בגלל שדה הניסויים הגרעיני שהזכרת, אבל אני גם אגיד ש... שהגירה, נכון שהיא יקרה, במיוחד הגירה הקולקטיבית, אני לא חושב, זאת אומרת, ושוב אני אגיד, אני לא חושב שמדובר פה במהלך שבו עכשיו 350 אלף תושבי המלדיבים קמים בוקר אחד ועוברים לאוסטרליה. זאת אומרת, אני כן חושב שיש לנו פה הגירה, כמו שקורה ביי מרשל על פני 30 שנה, שיותר ויותר אנשים בוחרים להגר, אתה יודע, הקבוצה מסוימת הולכת להוואי, ואז מגיעה עוד קבוצה מצטרפת ועוד קבוצה מצטרפת. בהדרגתיות כזאת אני לא יודע אם באמת יש משמעות לעלויות הכבדות. אין ספק שאם עכשיו צריך להעביר מדינה שלמה ממקום אחד למקום אחר, אז המשמעויות הכלכליות הן מאוד רציניות, וצריך באמת לחשוב מה עושים איתם, אבל אני אגיד שוב, העובדה שהיום מתגבשים פתרונות שמאפשרים, שמירה על השטח ועל המשאבים שיש בו, ואנחנו דיברנו רק על דגה,
יש הרבה משאבים אחרים שאפשר לדבר עליהם, לטווח של מאות שנים, חושב שאפשר למצוא את, את הדרך לממן את זה. אלי? תודה, אורי. היה מאוד מאוד מעניין, וכמו גדי, למדתי הרבה. ואתה עוסק באיכות סביבה, והנושא שלך היה איים נעלמים, אבל לאורך כל ההרצאה חשבתי כמה זו הרצאה אקטואלית לסכסוך הישראלי-פלסטיני ולשאלה לגבי מדינה פלסטינית. אז קודם כל, מבחינה משפט בינלאומי, האם יש מדינה פלסטינית, אז אני מניח שיש פה את המשחק בין שלושת העקרונות האלה. הפלסטינים לא ממנים את תנאי מונטווידאו, גם לא קונטיניויטי כי לא היה ישות, אבל יש להם זכות להגדרה עצמית שיכולה לבוא לידי ביטוי לא רק בידי מדינה, אז אני חושב שאולי מבחינה הזאת אפשר להסיק שאין זכות לפלסטינים לדרוש מדינה, אבל יש להם זכות לאחת משלושת האופציות, ושתי האופציות האחרות מאוד מעניינות בהקשר הזה. זאת אומרת, קונפדרציה, שאנחנו עד עכשיו, שפתאום עכשיו אני מבין מה המחיר שלה מבחינת ישראל, כן? שותפות עם הפלסטינים בכל משאבי הטבע בים, שהיא מאוד מאוד משמעותית, או free association שיאפשר להם גם זכות להתיישב, בעצם זכות שיבה אישית, כן? אז אם כל זה מוצג בפרספקטיבה של המשפט הבינלאומי והיחס שלו לסכסוך הישראלי-פלסטיני, זה יכול לקדם אותנו בצורה מאוד מאוד משמעותית. אז השאלה שלי, האם נעשתה אפליקציה כזאת, ומה יכולות להיות המחשבות בכיוון הזה? זה דבר שהוא הרבה יותר רלוונטי לנו, מאשר כרגע לנו, אני אומר, מהפרספקטיבה של ישראל, חיפה, מרכז מינרווה, מאשר בעיית האיים הנעלמים בעוד מאות שנים. אז אני אוהב את ודאי שכל פעם שאני מדבר על המאמר הזה או על המאמר הקודם, אז אני מקבל בוורסיה כזאת או אחרת את השאלה הזאת. האמת שיותר בחול מאשר פה. אבל, לא באמת, אני מציג את זה, כשהצגתי בחול, קיבלתי את השאלה יותר מאשר בישראל, אבל גם בישראל. אבל אני יודע ותוודא שאני לא יודע. אני לא יודע כי לא בגלל שאני מגיע לעולם של משפט בינלאומי, מהצד של משפט בינלאומי סביבתי. אפשר לדבר, אז אני אשמח לשוחח למשל, הזכויות למשאבי טבע בין מדינות ועל קונפליקטים של transboundary harm בינינו לבין הפלסטינים, כי זה דברים שאני מתעסק בהם. אבל באמת בשאלות של הגדרה עצמית, וזה, אני מסכים שזה שאלות סופר רלוונטיות וסופר חשובות, ואפשר לקחת את המסגרת פה, ודרך אגב, לא רק המסגרת שצגתי גם במאמר הזה, אלא גם במסגרת שצגתי במאמר הקודם על זכות העם במשאבי טבע, אבל אני לצערי לא יכול... אבל דווקא בגלל שאתה בא מנקודת מבט כאילו ניטרלית או לא טעונה לגבי הסכסוך, הניתוח שלך הוא מאוד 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 רלוונטי. זה דווקא דעה. מבחינה אקדמית, אתה לא בא עם אג'נדה לגבי הסכסוך, והמסגרת פה היא מאוד מעניינת. אני קורא לך לכתוב על זה מה... לא, דעה, אני אף פעם לא שמעתי על האופציה הזאת שאומרת שאם עושים קונפדרציה, אז מבחינת המשפט הבינלאומי הם זכאים לזכויות המשאבי הטבע. זאת אומרת, זה גם... אתה מייצר מדינה, זה ייחוד. שוב, השאלה איזה מה התנאים של האיחוד, אבל כל הרעיון, אני לא יודע, אתה יודע, זה לא תקף לאיחוד האירופי, השאלה כמה חזק, כמה חזק. אני אומר, זה באמת, אני אעצור פה כי זה לא הנושא, אבל זה האופציות בכלל לא מונחות על השולחן, כי אנחנו לא מבינים את הרקע המשפטי, ואז אנחנו גם לא מבינים מה המחירים, כן, נניח, אומרים למשלת ישראל, יש שלוש אופציות, או מדינה פלסטינית עצמאית ריבונית, או קונפדרציה, או free association, מה המחירים של כל אופציה, מה היתרונות, מה החסרונות, זה מסגרת לגמרי חדשה, ואולי מישהו חשב על זה, אבל אני לא שמעתי אף פעם שמישהו מדבר. לפחות הקונפדרציה אני שמעתי. זאת אומרת, אני חושב. ויש גם, היה לזה מצחיק, גם עלתה על טענה של, היה מי שדיבר על קנטוניזציה, שגד הזכיר. אבל שוב, אני מסכים איתך, מעניין, ושווה לחשוב ברמה אולי הקונספטואלית. תודה. אני נותן את רשות הדיבור לרוברט. מפתה להמשיך בקו הזה, אבל זה לא הנושא של הדיון כרגע. אז רוברט?
היי, שלום. קודם כל אני מצטרף להערכה לדברים, המאמר, החשיבה היא מאוד מעניינת. אני חייב רק בכל זאת, למרות שיתמר גלגל את זה, לומר שהנושא הזה של טריטוריה והגדרה שלה, לא מעוניינים, ובחר שאני מבין שיש סטודנטים כאן, אז מוזמנים בהחלט, שני העולמות האלה מתנגשים היום ב-ICC, שמצד אחד באמת יש את העמדה של התובעת של ה-ICC, לגבי ההקפדה, האם צריך או לא צריך להקפיד על הקטריונים, על ארבעת הקטריונים של אמנת מונטווידאו, ומה קורה אם מישהו אין לו טריטוריה או טריטוריה מוגדרת, ובצד השני אפשר להתרשם גם מהעמדה הישראלית, כפי שהוצגה ברפרנדום, במזכר של היועץ המשפטי לממשלה, באותו עניין, זאת אומרת, העולמות הקלאסיים וה... פוסט, קראת לזה, פוסט-מודרניסטים, לא יודע, העולמות האלה מתנגשים בהחלט, ויש טילי טילים של כתיבה כרגע ממש שם, בדיוק על הנושאים האלה. אם אפשר לשאול, מה העמדה של היועץ המשפטי שהוצגה? העמדה הישראלית היא כמובן נוטה לגישה קלאסית, באשר לשאלה אם יש מדינה או אין מדינה, כן? בהתבסס על סוגיית הטריטוריה? בין השאר גם השאלה של הטריטוריה, כן, חד משמעית. זה מאוד מעניין, כי בעצם אני הראיתי את הציטוט של ג'סאפ בעצם בזה, שזה הטענה שהועלתה נגד ישראל ב-1940. נכון. השאלה של היעדר של כטריטוריה קונקרטית היא בלב העניין כאן, ויש גם גרשאות שונות, וזה רק הטיעון החלופי של התובעה. זה טיעונים מאוד מאוד מעניינים, אני ממש ממליץ בחום. הנקודה המרכזית זה דווקא effective government, לא טריטוריה. אני... מבין שלצורך העניין, זאת אומרת, זה אגב גם הטיעונים שם שמועלים, השאלה לא רק אם היא נעצרת או לא נעצרת בטריטוריה, או כן או לא. זה היה רק פשוט הערת פתיחת סוגריים לדיון. אני לאורך כל השאלה שלי אליך היא מאוד קצרה לצורך העניין, כאילו אני לא פוסל את הכיוון המעניין שאתה מעלה, אממה, אני כל הזמן תמה על העצמאים, אנחנו מנסים לעשות טילי טילים של תיאוריות מורכבות או פרשנויות, שאנחנו בעצם, הפתרון הוא לנגד עינינו באמצעות פרשנות יותר טובה למונח טריטוריה. והעובדה שהיא submerged, כמו שלצורך העניין אזורים מסוימים שהם submerged, שהם חלק מהטריטוריה, כי... כל מה שקשור בטריטוריה זה לא, כבר לא מונח כל כך, זאת אומרת, זה גם האוויר מלמעלה, וזה לא מונח פיזי במובן כפי שנתפס, place under, כאילו, במובן הקלאסי שאז, יכול להיות שבדרך הזו, כמו שהיו שינויים גם בהגדרה של טריטוריה, אם אתה מסתכל מאמנת ג'נבה לצורך העניין ועד לאונקלוס 1, 2, 3, כאילו לראות איפה, איך ההגדרות משתנות, כולל האזורים הימיים, שזה מונח חדש בסופו של יום, כן? כשאתה רואה את ההתפתחות הזאת, אתה לא תמה ואתה אומר, רגע, אז פשוט באמצעות פרשנות פשוטה, שינוי או התאמה לה, או למה להשתנות של הזמנים, אפשר לפתור את הבעיה הזאת. ואז יפן לא תצטרך להשקיע מאות מיליונים בשביל לתחזק סלעים מעל הים, כן? הרעיון הוא הקפאה בסופו של יום של סיטואציה מסוימת. אז הסיפור הזה עולה, זאת אומרת, הסיפור ש... צריך, קודם כל תודה, ויש שתי נקודות. זאת אומרת, הרעיון של הקפאת גבולות, לרבות במרחבים ימיים, כדי לייצר סטביליטי, במשפט הבינלאומי ובעצם ביחסים בין מדינות, בעקבות השינויים, כאילו, השיח שבעצם שאתה מדבר עליו, יש לו שני פנים, שיח אחד, צד אחד בא ואומר, תראה, היינו בתקופה מאוד מאוד ארוכה של יציבות גיאוגרפית אקולוגית, אנחנו נכנסים לתקופה של שינויים אקולוגיים גיאוגרפיים משמעותיים, ולכן אנחנו צריכים לשנות את הכללים. אם פעם הכללים היו מבוססים הקווים הגיאוגרפיים הקיימים, היום אנחנו צריכים לעבור לשיטה שיותר פוזיטיביסטית בעצם. המשפט יגיד שפה הגבול ובזה נסגור את העניין, וזה ייצר את היציבות, שמלכתחילה זו הייתה המטרה, אנחנו רצינו ללכת לכיוון יציבות. אז לגבי מרחבים ימיים הדבר הזה קורה.
לצערי, או לא יודע אם לצערי, אני לא חשבתי על זה לעומק, עלתה האפשרות בספרות לכך שהפרשנות של טריטוריה לעניין ריבונות תהיה גם לגבי ים. זה לא משהו שיתקבל. זאת אומרת, אפשר לתמוך ולהסביר ולנסות לקדם את זה, אבל ויש באמת מי שטוען שהפיקסציה של המשפט הבינלאומי עם אדמה היא לא מתאימה לעולם, וזה בהחלט ניתן מתחבר לשיח שהוא כזה פוסט-מודרניסטי, כמו שאמרתי. אבל אני יכול להגיד שכרגע זה פשוט לא, זה עלה וכאילו ירד מהשולחן. אז נכון, יכול להיות שיש מקום לנסות להחזיר אותו לשולחן, אבל כרגע הדיבור הוא, זאת אומרת, יש יותר, נקרא לזה תנועה לכיוון השיח הזה של מדינה לא טריטוריאלית, שאני חושב שזה שיח לא נכון. אני אומר, זה כיוון, אני חושב שבאמת ראוי לחקור אותו יותר, וזה לא נעשה. זאת אומרת, זה עלה ומהר מאוד ירד. מעולה. עידו? תודה, איתמר. אורי, קודם כל, תודה רבה. הרצאה פשוט מרתקת ומעניינת ונהניתי מכל רגע. אני חושב שזה שתי הערות. אחת בנוגע לכל הקונספציה של מדינה ללא שטח. אני חושב שמעבר לעובדה שאפשר למצוא לזה פה ושם דוגמאות, אבל הדוגמאות האלה די היו במסגרת של יש פוטנציאל שהמדינה הזאת תחזור. זאת אומרת, פולין וכל זה, פה אנחנו מדברים על מדינות שיעלמו ולא יחזרו. לכן, יש פה איזשהו הבדל. עכשיו, אני מנסה להסתכל על הפרקטיקה של מדינה ללא גבול, ואני אומר, זכויות אדם, רוב מונות זכויות האדם, מתייחסות לאנשים בטריטוריה שלי, או תחת הג'וריסטיקשן שלי. אם אין לי שטח, ואני בכלל כל האנשים מפוזרים, הם לא פה ולא שם. זאת אומרת, כמעט כל החובות שלי בהקשר הזה נעלמות. אני כן אחזק שגרירויות בתור מדינה ללא שטח, אבל לא יהיה לי שגרירות אמיתית של אף אחד, שזה לא דבר שהוא לא קיים, מדינה ללא שגרירויות או שגרירים אזוריים, אבל שוב, בפרקטיקה כאן חסרה איזושהי הדדיות נעלם. ואז מה קורה אם תוקפים שגרירות שלי, כי אין כבר, או את הממשלה שלי, יש פה שאלות של הגנה עצמית. יש לי בתור מדינה ללא שטח זכות להחזיק צבא? כוחות ביטחון, להגיב, זאת אומרת, בפרקטיקה כל הנושא של מדינה ללא שטח הופך נעלם, זה בשורה התחתונה, זה מגיע לממשלה שיש לה זכות הצבעה באום, ובגופי האום, ושם זה נגמר. אז כאילו, זה כל המחירה בהיבט הזה. ולכן, אני מסכים איתך שמדינה ללא שטח זה לא הפתרון, אבל מעבר לכל הפתרונות המאוד שמרניים, לא בהקשר של שמרנות, אלא מנסים לשמור על המדינה, אני חושב שהאתגר הוא בעצם לשמור לא רק על הקהילה, אלא בעצם על התרבות של הקהילה, השמירה התרבותית, שם נמצא האתגר האמיתי, כי אתה ציינת שזה מדינות ים, ובתור מדינות ים יש להם המון תקסים והמון תרבות, כל התרבות שלהם מבוססת סביב איפה שהם נמצאים, וככל שהם יעברו למקום אחר, האתגר יהיה לא בהכרח self-determination ולא בהכרח הדברים האלה, כמו שלאפשר להם לשמור על התרבויות שלהם, ובהקשר הזה, למצוא איזשהו פתרון שמתייחס אליהם כמו אל ילידים בתוך מדינה, רק מסוג אחר, יכול להביא אותנו לתוצאות דומות, שלא נותן להם בהכרח self-determination, או לא נותן להם בהכרח זכות עתידית להיפרד, אבל כן מכיר בהם בתור קבוצה שמגיעה עם זכויות מיוחדות, עם הקשר תרבותי מסוים, לתוך טריטוריה אחרת, או לתוך כל מיני טריטוריות אחרות, גם אם לא עוברים בצורה קהילתית. ובהערת אגב לגמרי האחרונה, במסגרת של הפודקאסט שאנחנו עושים, אני יוצא לי לדבר עם כל מיני חוקרים וחוקרות צעירים, ולפני 3 ימים בערך ניהלתי שיחה עם חוקרת מאקסטר, שחוקרת על כל הנושא של ההגירה של הטובלו לתוך ניו זילנד, ובדיוק קטנו את השיחה הזאת על ההיבט התרבותי והכל, אז הייתה לי הכנה פשוט מושלמת
להרצאה הזאת, ושוב, הרצאה מעולה. תודה. תודה, עידו. אז אני אגיד, יש פה, עשית כמה הבחנות מצוינות. לאונג' זה יום מיוחד, כי אני באמת מתייחס אליהם. אבל באמת, זה נכון. זאת אומרת, דיברת על הזמניות של הפתרונות, על הנכונות להכיר במדינות כמו פולין וכאלה, בגלל הזמניות. אז יש פרק במאמר, שלא פירטתי אותו כאן, מפאת קוצר הזמן, שמדבר בעצם על הדוקטרינה, ה-non-recognition doctrine. זאת אומרת, בעצם הסיבה שמכירים במדינות, במשפט הבינלאומי, במצבים שתיארתי, זה מבוסס על ה-non-recognition doctrine, שאומרת שאנחנו לא נכיר במצבים שנוצרו עקב הפרה של נורמות קוגנטיות במשפט הבינלאומי, בעיקר שימוש בכוח, אוקיי? זה לא המצב כאן, זו בעיה אחת. זאת אומרת, לפני הסיפור של הבעייתיות, זה לא המצב כאן, אין פה שימוש בכוח. ואז צריך למצוא, ואז אני מדבר על זה, צריך בשביל להשתמש בזה, צריך החוקרים בכלל אומרים שיש פה הפרה של נורמה קוגנטית. אז אפשר לדבר על ה-no harm rule, אבל הוא לא, עדיין לא הוכר כנורמה קוגנטית. זאת אומרת, יש פה מורכבות, ואחד הדברים זה שיש פה אתגר שמצד אחד העיקרון שלא נכיר במצבים משפטיים, לא ניתן הכרה משפטית למצבים משפטיים שנוצרו תוך הפרה של החוק הבינלאומי, מתנגש בעיקרון אחר, והוא ש... אנחנו לא נתכחש למציאות, שזה גם עיקרון במשפט הבינלאומי, וכמו שאתה אומר, פה אין מה לעשות, המדינה נעלמת, זאת אומרת, היא תובע, הוא לא יחזור, זה לא פולין, אין סיכוי, לא 50 שנה ולא 100 שנה. אז זאת אומרת, בהבחנה הזאת זה בהחלט, בהחלט נכון, וזה פרק שאני מפתח במאמר, גם לגבי הפרקטיקות של מדינה, זאת אומרת, אז פרק נוסף שגם לא רציתי לפתח אותו, אבל הוא קיים במאמר, זה פרק על בעצם מה זה נותן. ומה זה נותן זה בעצם שואל מה המדינה מעניקה לאזרחים שלה, ואם אנחנו רוצים להגן על המדינה, בואו נראה מה מהדברים שמדינה מעניקה לאזרחים שלה, אנחנו נאפשר אם נשמר את הישות, והתשובה שלי היא כלום, סימבולי. כמו שאמרת, נוכחות באום, ובאום יש גם נוכחות ללא מדינות, אז כאילו אם זה כל הסיפור, זה לא זה. הסיפור על התרבות ועל האופציה של הילדים הוא מאוד מאוד מעניין, ואני אשמח להקשיב לפודקאסט ולהחכים. נדע. טוב, יש לנו רק עוד כמה דקות, יש לנו את אילן, שאני לא מכיר אותו, ששאל שאלה, ואני אשמח לשמוע אותו, ואני גם, כפי שאמרתי לך בתחילת השיחה שלנו, יש פה לא מעט סטודנטים וסטודנטים שלי, ואף על פי ש... עודדתי, תרם ראיתי אותם, אז אם יש עוד מישהו או מישהי שרוצים לדבר זה הזמן, כי אנחנו נסיים עוד כמה דקות, אז אילן קודם כל. אז אני מקריא, מה מעמדו של המשפט הבינלאומי במצב בו יש קריסה של קונפדרציות, דוגמת האיחוד האירופי ובית הדין שלו? כלומר, במידה והמשפט הבינלאומי יתערער, הרעיון שהוא יחזיק את הקשר בין מדינה לאי יכול להתערער. אני מקווה שאני הבנתי את השאלה נכון. אני חושב שזה הבחנה נכונה, זאת אומרת שהקונפדרציה יכולה להתערער, אז זה בטוח לא פתרון קבוע, אבל אתם יודעים, שום דבר לא קבוע חוץ משני דברים אומרים. אין לי תשובה לזה, זאת אומרת, אבל זו הבחנה נכונה, זאת אומרת, גם ה-Free Compact Association הוא לא קבוע, כן? ארצות הברית עשתה ב-2003 שינוי להסכם שלה עם מרשל, והיא יכולה לשנות אותו שוב. הצדדים יכולים לשנות אותו. שום דבר הוא לא זה. אני פשוט חושב שיש פתרונות שהם יותר טובים מאחרים. אבל זה נכון שאני לא... זאת אומרת, אני הבאתי את האופציה של קונפדרציה כי זו אופציה שמועלית בספרות, היא לא אופציה שאני תומך בה. טוב, אם אין עוד שאלות בשלב הזה, אז אנחנו נגיד לך גם שוב תודה. באמת שקיבלת אותנו בנוכחות שלך וברעיונות המעיינים. אני אשת... מחכה לקרוא את הגרסה שתשלח לי. יש פה הרבה דברים שאני גם כן ככה חושב עליהם. ואני באמת חושב שזה פרויקט נהדר. תודה רבה, תודה על ההזמנה, נהייתי לשוחח איתכם, תודה על ההקשבה. תודה רבה. תודה רבה.